היקרים, אהובים, תרוסרים לשנה החדשה, ברצוני לאחל לכם, בני ביתכם, שנה טובה, שנה מוצלחת, שנה שכל הברכות יחולו עליכם בטובה, שתזכו לעלות מעלה מעלה בעזרת השם, שנת ברוכה ועשייה, כל מעשי ידיכם יצליחו בעזרת השם, תודה בעזרת השם קרן אור לכל עם ישראל, והשם וירא אלוקים את האור כי טוב, עליכם יבוא הטוב, בשמחה ובטובה, זכות רבי חנינא בן דוסא, יפתח לכם השם פרנסה טובה, יתן לכם הקדוש ברוך הוא אור ומזל, בזכות רבנו הגדול רבנו האריזה, יתן לכם הקדוש ברוך הוא סוד המון וממון, בזכות רבנו שמעון, יתן הקדוש ברוך הוא מי כל החי, בזכות רבי שמעון וחי, יתן עליכם השם בערך המגן, בשעת השם, בערך חי, שנה טובה ומבורכת, וכן יהי רצון, ונאמר אמן.